ישראל במלחמה. חודש למתקפת 7 באוקטובר, ישראל זוכרת את הנספים. שורת הצהרות הערב למען החטופים והנעדרים. 30 ימים שהם יום אחד ארוך של סיוט מתמשך. אני לא חשבתי שאני אעמוד פה אחרי 30 ימים. מיד הצהרה של ראש הממשלה נתניהו. צה"ל נלחם בלב העיר עזה ומשמיד מנהרות. צה"ל נלחם בלב ליבה של העיר עזה, בלב ליבת הטרור. תושבים עזתים נמלטים דרומה ומנופפים בדגלים לבנים. واحنا مشينا في الشارع خايفين ما بنخش مش خايفين وهم ضربوا بس مش خوفوش علينا ضلينا ماشيين. חילופי האש בגבול הצפון נמשכים. מכת האנטישמיות בעולם, פול קסלר, יהודי אמריקני תומך ישראל, הוקע למוות באמצעות מגפון במהלך הפגנה פרו-פלסטינית. There was some type of altercation, the signage obstructing the view of how things unfolded, but at one point you see the Israeli flag go down. חזרה לגן הילדים של הגננת האהובה של קיבוץ בארי שנרצחה עם בנה. כאילו זה מקום כל כך תמים, כל כך כאילו שאתה לא מבין איך מישהו יכול להיכנס בכלל הנוודים מהעוטף, ליווי מיוחד עם עשרות אלפי המשפחות שכבר חודש רחוקות מהבית. זה קשה. אנחנו על הקצה. מבחינתי האידיאל זה כבר להתחיל חיים חדשים, כאילו במקום אחר. שלום לכם, ערב טוב. היום חודש בדיוק ל7 באוקטובר, לשבת הנוראית והאסון הקשה ביותר שידענו, אסון ששינה את פני המדינה. ישראל מתייחדת היום עם הנרצחים והנרצחות והחללים וזוכרת בכל רגע את 240 החטופים בשורה של טקסים ואירועי זיכרון במקביל להצהרות למען שחרור החטופים הערב. מתאספים כאן היום לציון 30 יום לטבח הנורא שהפך את עולמנו ואת כל מה שהכרנו. נעמוד דקה דומייה לזכר הנרצחים והנופלים. יהיו חללי השבת השחורה חתומים בלב ישראל לדור ודור. נדע שאנחנו עם אחד, שאין לנו ארץ אחרת. כן, אנחנו גם הערב עם הכותרות וכל העדכונים של הכתבים והפרשנים שלנו שפרוסים בכל המוקדים מהדרום ועד הצפון. מיד בשידור חי ראש הממשלה נתניהו בהצהרה מיוחדת, נהיה גם עם הדברים שלו הערב הזה, אבל תחילה אליכם בכותל המערבי בירושלים, דוב גילר ותמר אלמוג, עם משפחות החטופים שנמצאות שם הערב. כן, מיכל, שלום. כאן ברחבת הכותל המערבי תתקיים ממש עוד מעט, דובי, העצרת שמקיימת כאן, מקיימות המשפחות של החטופים ושל הנעדרים. הכניסה לכותל, כל הרחבה, הכותל שיודע בדרך כלל פתקים, יודע כאן הקירות מסביב בכניסה עם תמונות של החטופים והחטופות, כל תמונה כמו פתק בקשה לשובם בשלום. והעצרת כאן עכשיו שרים מאחורינו, התחילו כבר בעצם עוד בדברים שהם לפני הטקס, אבל בטקס גם ידליקו כאן לפיד, בעצם יצרו יום כמו שלא ידענו, יום כזה, מלחמה כזו, טבח כזה, גם לא ידענו אירוע כזה, שבעצם תוך כדי המלחמה יום אבל לאומי. המסר, תמר, פה מופיע על הכיפות, מחזירים אותם הביתה עכשיו, על החולצות שלובשים בני המשפחה, בני משפחות החטופים, להחזיר אותם עכשיו. אני חושב שלהחזיר אותם
בכמה שיותר מהר, זה מסר שמדינה שלמה יכולה להתאחד סביבו. אמרנו קודם, הייתה התלבטות האם להפריד בין החודש למותם של נרצחים והנופלים לבין עניין החטופים, אבל בגלל שהיו משפחות, שיש לא מעט משפחות שיש להם גם נרצחים וגם חטופים, אז הוחלט לאחד בין האירועים האלה, ואנחנו רואים מאחורינו את בני המשפחות, אנחנו נשמע אותם בהמשך, גם את רב הכותל, גם את דוד דאור שישיר עם תקווה גדולה במקום המקודש ביותר לעם היהודי, שבסופו של דבר נראה אותם בריאים ושלמים חזרה איתנו וגם כמה שיותר מהר. אמן. נתפלל. תודה רבה, דובי ותמר משם מהכותל המערבי. אנחנו עם העניין הזה בדיוק חודש אחרי האסון. תחקיר של הגארדיאן הבריטי חושף היום פרטים חדשים על ההכנות הסודיות של חמאס למתקפה, ועל האופן שבו הצליח לארגן מבצע נרחב כזה, שבו השתתפו אלפי מחבלים שלפי הפרסום קיבלו את הפקודות שלהם רק ברגע האחרון באותו בוקר. עמיחי שטיין, כתבנו, מביא את הפרטים. בשעה 6:30 לפני חודש בדיוק הסתערו יותר מ3,000 מחבלי חמאס ואזרחים שסייעו להם על בסיסי ויישובי עוטף עזה וערים כמו אופקים, נתיבות ושדרות, וביצעו טבח. עיתון הגארדיאן מפרסם היום פרטים חדשים על השעות שקדמו למתקפה הזאת שהחלה את המלחמה. בשעה 4 ניתנה ההנחיה הראשונה לאלפי אנשי חמאס, גם מי שלא תכנן להגיע לתפילות הבוקר במסגדים, שיגיע. כשהחל השחר לעלות וההמונים החלו להתפזר מהמסגדים, ניתנה ההנחיה השנייה לאותם אלפים. לכו הביתה, הביאו את כלי הנשק שלכם והתכנסו בכמה נקודות מרכזיות. האלפים התבקשו לקרוא גם לחברים ולשכנים שהשתתפו איתם דרך קבע באימוני נשק וטרור שערך חמאס למחבלים בעזה פעמיים בשבוע. כשהאלפים הגיעו על נקודות הכינוס, החלה חלוקת כלי הנשק המתקדמים, רימוני יד, רקטות, מקלעים כבדים, רובי צלפים וחומרי נפץ. אז גם החלה החלוקה לחוליות. חלק מהן מנו יותר מ100 מחבלים, והן קיבלו ראשונות את פרטי המבצע והיעדים, בסיסי צבא, קיבוצים, יישובים או צומת מרכזי אחר בישראל. אחר כך קיבלו גם החוליות הקטנות יותר, שמנו כ20-30 מחבלים ואפילו 10 מחבלים, את המידע שכלל גם מיקומים מדויקים של האנשים שמגנים על הבסיסים או היישובים, שהתקבל כך על פי הגארדיאן גם מפועלים עזתים שעבדו בתוך ישראל. חלק מהחוליות קיבלו ייעוד אחד ויחיד, לחטוף אזרחים וחיילים. אנשי חמאס שחיכו להם סמוך לפרצות בגדר, אספו את החטופים ולקחו אותם אל רשת המנהרות של חמאס. אללהו אכבר! הטבח על פי התכנון בגארדיאן תוכנן בין שנה לשנה וחצי, כשהחמאס מחליט לקדם את הקונספציה של הדרג המדיני בישראל, להוטט לו שהם מעוניינים ללכת להסדרה ולא על סבב. כמה רקטות מאז שומר חומות חמאס ירה לשטחנו? 0. למיטב ידיעתי זה 0, אני לא יודע, אולי יש 1. הם לא ירו לשטחנו, כי הם מורתעים. גם אנשי חמאס בחול, על פי הדיווח, ידעו שמתוכנן משהו, אך לא ידעו מהו המועד המדויק של אותה מתקפה. لكن عدد كبير من الأسرى ونوعي أيضا يعني هناك ضباط كبار في الأسر وهناك العديد من الشهداء واحنا دخلنا هذه المعركة واحنا جاهزين إن شاء الله لكل ما يستلزم في هذه المعركة. מאז השבת השחורה בישראל בודקים איך לא היה מודיעין שטבח כזה הולך לקרות. המידע בכתבה הזאת מראה איך הארגון הרצחני חמאס הצליח לשתות במערכת הביטחון והדרג המדיני ממש עד לרגע האחרון. אנחנו אליכם איציק זוארץ ואיתי בלומנטל בעוטף. אתם מביאים לראשונה את התחקיר הצה"לי על 7 באוקטובר. כן, 30 יום בדיוק אחרי שהחלה המתקפה הרצחנית הזאת של חמאס בשבת 7 באוקטובר. איתי בלומנטל, אתה מביא את התחקיר של צה"ל על מתקפת הפתע של חמאס בשבת השחורה. כן, צריך לציין, מדובר בתחקיר ראשוני בלבד, ייתכן שהוא ישתנה גם בהמשך. בין היתר, לאחר תחקיר עם הלוחמים והמפקדים בשטח, בצה"ל התקבלה הבנה שמפקדת האוגדה שהייתה על הגדר, הדבר הזה פגע ביכולת הפיקוד והשליטה עד כדי נטרולה המוחלט.
בזמן הלחימה. בנוסף, ישנה הבנה בצה"ל שהצבת בסיסים חטיבתיים במקום מאוים, יש לכך מצד אחד יתרון לוגיסטי, אבל תקלה משמעותית מבצעית במצב של מלחמה. בנוסף, בצה"ל כבר מבינים שהמוצבים נבנו למתן מחסה שאינו מותאם ללחימה. בנוסף, כבר בשלב הזה אפשר להגיד שיש ביקורת על המכשול הביטחוני שבנייתו הושלמה לפני קצת יותר משנה בעלות של מיליארדי שקלים. המכשול הזה, כך אומרים כבר בשלב הזה, המכשול גרם לירידת המתח, פחות קמים בבוקר לכוננות עם שחר, והרגשה בקרב הלוחמים שאין סיכוי שיחדרו בלי שתהיה להם התראה מראש. אלו חלק מהלקחים הראשונים שהתקבלו לאחר אותה מתקפה בשבת השחורה, מיכל. תודה רבה, איתי ואיציק. שר הביטחון גלנט מבהיר הערב, לא תהיה הפוגה הומניטרית בלי הישגים ובלי החזרת החטופים הביתה. רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, אתה מביא את המסר לאמריקאים בעניין הזה לגבי המשך הלחימה. כן, כמה דברים שאומר גנץ ומהם נבין את מה שאפשר להבין. אומר שר הביטחון, כוחותינו מתקדמים אל לב העיר עזה. בנוסף הוא אומר, לא תהיה הפוגה הומניטרית בלי החזרת החטופים. הומניטרי זה להחזיר את החטופים, הוא אומר. ועוד הוא אומר, הלחצים עלינו ילכו ויתגברו ונידרש להחלטות מנהיגותיות. מה שאפשר להבין בין השורות של גלנט זה שיש לחץ של הממשל האמריקני, לחץ הולך וגובר על ממשלת ישראל, כן ללכת לסוג של הפסקת אש הומניטרית ברצועת עזה, כדי אולי לקדם עסקת חטופים ושבויים. אבל אין באמת עכשיו סיטואציה שבה חמאס מחזיק ואומר, תעצרו לכמה שעות או לכמה ימים וקיבלתם את החטופים. כלומר, הפוגה בלי קשר לחטופים. בדיוק, האמריקנים כאילו אומרים לישראל עכשיו, קודם תעצרו את האש, וזה יקדם אותנו לקראת עסקה לשחרור חטופים. זה מבחינת צה"ל וגם מבחינת הדרג המדיני, גם השר גנץ מדבר ככה וגם שר הביטחון גלנט, הם אומרים אין דבר כזה, לא יקרה, אי אפשר עכשיו לעצור את הכוחות, והכוחות כבר בתוך הלב של העיר עזה, מתקדמים אל עבר העיר עזה כמו שאמר גנץ, והרבה יותר מסובך עכשיו לעצור. אז אם עוצרים, שזה יהיה תמורת באמת משהו ממשי, שחמאס יגיד הנה, אלה 50 ילדים ונשים, קחו אותם, תעצרו את האש, ועכשיו אתם מקבלים אותם. אין כזה כרגע, אין סיטואציה כזאת. חמאס לא אמר דבר כזה, ולכן הדרג המדיני מוציא את המסר הזה, לא רק לאזרחי ישראל, אלא גם לעולם, לא תהיה הפסקת אש תמורת משהו שאולי יקרה בעתיד, ואולי לא יקרה. הכוחות עכשיו נמצאים בעומק השטח, הומניטרי זה להחזיר את החטופים, אנחנו ממשיכים במלחמה עם המטרות שלה, כשבראש המטרות זה כמובן להכריע את החמאס.